רבי שמעון בר יוחאי, הכוח שלו הוא כוח גדול שאין כדוגמתו. זה כוח חזק ביותר שיכול להרים ולרומם את האדם מהדברים הנמוכים ביותר למקומות הקדושים ביותר. ידוע מה שמובא בזוהר הקדוש, שרבי חייא עלה לשמיים וביקש להיכנס למחיצה, למקום שרבי שמעון בר יוחאי נמצא בו. אמרו לו, רק בן אדם שיכל להפוך עצב לשמחה ואדם שיכל להפוך חושך לאור יכול להיכנס למקום הזה בשמיים. לא אמרו דברים אחרים, לא אמרו רק מישהו קדוש, מישהו צדיק, מישהו בקיא, מישהו תמיד חכם, לא. מי שיכול להפוך חושך לאור ועצב לשמחה. לעתיד לבוא, הוא יהיה ראש הצדיקים בגן עדן. הרי זמן שנפטר רבי שמעון, גם נפטר בנו רבי רזה. ונשאר רבי חייא יום אחד ככה, שומם, בצער גדול. אומר, איפה רבי שמעון? איפה רבי רזה? אני רוצה לראות אותם. לא זוכר לראות. רבי חייא צם 40 יום כדי לזכות, לראות את רבי שמעון, ואפילו בחלום. הרי 40 יום באו אליו בחלום, אומרים לו, אתה לא ראוי לראות. צם עוד 40 יום, אומר הזוהר. אחרי 40 יום נוספים, אמרו לו, בואו נראה לך רק משהו קטן. הראו לו 10,000 מלאכים שנושאים על כנפיהם את רבי שמעון, והוא מעל כל הצדיקים שבגן עדן. מבהיל. מה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי? שהוא ידע להפוך חושך לאור, ידע להפוך עצב לשמחה. עצב זה דבר החמור ביותר. אדם שעצוב זה השפלות הגדולה ביותר בנשמה. אדם שיש לו חושך זה הדבר הקשה, בחושך לא רואים כלום. חושך ועצבות זה אותו דבר. בעצבות אדם לא רואה אף שמחה, בעצבות האדם לא רואה אף אור, ובחושך גם אדם לא רואה אף אור. מה אומרים? מי שיכול להפוך עצב לשמחה וחושך לאור, יכול להיכנס למחיצתו של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון, שאתה אור המאור, באור כל העולמות, אנט בלה בעפרה, אתה בלה בעפר, רצה לומר, אף על פי שאתה כבר מת, עם כל זה אנט קיים, אתה נקרא חי, אתה לא מת, אתה חי. רבי שמעון עדיין חי ומנהיג את העולם, למה? כי על ידי שלומדים את מאמריך, צפתותיך דובבות בקבר, ועל ידי זה אתה מנהיג את העולם כמו בחיים חיותך. הוא איתנו, רבי שמעון כאן. רשב"י מלמד אותנו שאין בחור שלא יכול להיות גדול. קודם כל תדע שאתה כל יום יכול להרביץ שטייגן בלי סוף, ולדעת השעס, ולדעת שוכנות, ולדעת הכל! חושב שאתה פצוע, כי אתה לא יודע מזה רשב"י, רשב"י מתגלה לך את האור עולם, מדורה, אין ש... תפסיק עם הנרות! די לך שאתה גדל, עושים מדורה, הכל בגדול. צדיקים אינם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. בפרט ביום ההילולה, מעלים את הצדיק יותר גבוה, בזכות כל התורה, מעשים טובים שעשו כולם בזכותו במשך השנה. כמה אנשים באו לשיעורי זוהר כל השנה, התחזקו בזכויות של רבי שמעון, בזכות הזוהר שלו. עכשיו יום ל"ג לעומר הערב, ההילולה שלו, מעלים אותו גבוה בזכותך ובזכותי, בזכות כל אלו שעסקו בתורה. ורבי שמעון לא נשאר חייב, ורבי שמעון מברך את כולם. בזכות הזוהר הקדוש, עם ישראל יוצאים מן הגלות ברחמים, לא בצרות. ואמר להם רבי שמעון, תדעו לכם, הדור שלי קדוש וטהור. כולם יודעים את התורה כולם. אפילו סוחרים יודעים סודות התורה. למה? כוח הלימוד והשכנוע של רבי שמעון והקדושה שלו, שישרה באנשי דורו, היו כולם תמידי חכמים. כולם לומדים תורה. אפילו עד כדי כך אומר הזוהר, הציפורים היו מצפצפים דברי תורה. מהקדושה של רבי שמעון. כל הדור היה קדוש וטהור. ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. אדם שיש לו צרה, אדם שיש לו בעיה, מהכוח של רבי שמעון אפשר לסמוך עליו, שיהיה לאדם ישועה והצלחה בכוחו של רבי שמעון. מה הכוח הגדול הזה? מה כל הדברים הגדולים האלה שמוצאים אצל רבי שמעון, שלא מצאנו במקומות אחרים, לא מצאנו אצל צדיקים אחרים, דברים שמצאנו על רבי שמעון בר יוחאי. אז כל מה שנעריך אותו, כל מה שנאמר, זה לא כגרגיר חרדל. צדיק יסוד עולם. רבי שמעון בר יוחאי זכה בכל המדרגות שלו, זכה לזכך את הגוף שלו עד שנעשה הגוף שלו כמו נשמה מהירה. והיה מאיר הגוף שלו כמו זכוכית לבנה. והיה הפה שלו מדור לשכינה הקדושה שהאירה בו לגלות את סודות התורה. זכה רבי שמעון בר יוחאי לגוף ולנשמה מצד עולם האצילות. והיה גדול יותר מכל מלאכי השרת למעלה. יהודי, עקף מלאך.
מלאך ישרת, לא סתם מלאך. המלאך בשרון, ללון. היה שם ברמדן מגפה. מתים אנשים. אמרו לו, תראה רבי שרון, אנשים מתים. אמר, מה? אני פה ומתים אנשים? אני גוזר על המלאכים הממונים פה. המלאכים הרעים האלה מיד יצאו פה. מה שאומר רבי שמעון, כך נהיה. למה? רבי שרון יהיה שחקו את האנשים פה. לא עושה ברגע אחת את השם פה. משה רבנו הוריד את התורה הקדושה, תורה שבכתב. מאחורי היה סודות. אמר לו, תשפכו לי משה, תדע עליך, עוד פעם יבוא הניצות שלך לעולם, זה רבי שמעון ברוך הוא. הוא יביא תורת הנסתר, את התורה שכתובה מאחורי האותיות האלה. בר יוחאי, שמן ססון מחבריך. מה פירוש שמן ססון מחבריך? איך עושים שמן? לוקחים את הזית ומקים אותו עד שיוצא ממנו שמן. יש הרבה אנשים שמקים אותם שיצא ממנה מטוב השמן, אבל מתי שמקים אותם הם נשברים, אולי יצא ממנם שמן, אבל הם נשארו שבורים. איך רבי שמעון בר יוחאי עלה על כל חבריו, רבי שמעון נשאר ססון שמח ולא נשבר. זה מעלה של רבי שמעון בר יוחאי, להפוך חושך לאור, עצב לשמחה, ואת השמן שיוצא אחרי המכות שמקים את הזית, השמן נשאר ססון, נשאר שמח. נשאר עצי שיטים עומדים, הוא נשאר עץ עומד ולא נשבר ולא מתכופף, אלא נשאר עצי שיטים עומדים, זה מעלה גדולה של צדיק. רבי שמעון בר יוחאי שיגע בקורה ואמר ככה, אם ראית את הבריאות שהתייאשו ידיהם מהקורה, עמוד אתה והתחזק ואתה מקבל שכר. כל יהודי יש לו חלק תורתו של גן עדן, אבל לא כל יהודי זוכה לשבת בשירות. אם 100,000 תושבים יושבים 100 ועוסקים בתורה, כל אחד מאיתנו 100 מקבל שכר של 1,000. על זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם ראית בני אדם שהתייאשו מן התורה, אל תתייאש. אתה תתחזק וכך שכר כנגד כולם. רבי אברהם אזולאי כותב שידוע שנשמתו של משה רבנו הייתה מתגלה ובאה בתוך בית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי. כל הסודות הוא שם מדבר, מה יהיה בדור האחרון, מה יעברו עם ישראל, מה יהיה בגלויות, שם כותב איך יהיה בית המשיח, איך יהיה בית המקדש, כל הסודות שעתיד לתת לרבי שמעון בר יוחאי בגלל רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי היה קודש קודשים, קדושה גדולה שהשכל לא יכול להבין את הקדושה של רבי שמעון בר יוחאי. חז"ל אומרים שמי קרא לרבי שמעון בשמו רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו קרא לרבי שמעון בר יוחאי בשמו שמעון בר יוחאי. וחז"ל אומרים בבריאת העולם היה הקדוש ברוך הוא משתעשע עם נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הגיע לדרגות ולמעלות הגבוהות ביותר. הקדוש ברוך הוא, התכלית שלו מבני אדם, להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה מה שהקדוש ברוך הוא היה רוצה לראות מאנשים, להגיע למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. זכר רבי שמעון בר יוחאי למעלה גדולה על כל חכמי דורו, שהיו תנאים וחסידים נוראים. זאת אומרת, הוא היה חידוש אפילו כלפי החכמים של הדור, לא רק כלפי דורות אחרים. זכר רבי שמעון בר יוחאי, שהיה שמו הולך ומפורסם מסוף העולם ועד סופו. רבי שמעון בר יוחאי חי מתי? ב-60 או 70 שנה, קרוב לחורבן בית המקדש. הוא נשלח כמלאך משמיים דווקא בדור ההוא, ולפני 2,000 שנה נהיה. הוא נשלח דווקא בזמן ההוא, משום שהייתה ירידה כזאת לעם ישראל, השכינה כל כך ירדה לגלות, והיינו צריכים איזה סעד ואיזה כוח להאיר. ולשם כך נשלחה הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי לעולם הזה, להאיר את העולם בתורתו. לא היה אדם כמוהו שמסר נפש. ולמה זכה כך? אלא הוא ישב בצער המערה. מי עושה דבר כזה? יושב עד הצוואר 13 שנים. יום ולילה, יום הכיפורים, ראש השנה, סוכות, כל החגים. יושב לו עד הצוואר בתוך האפר עד שבשרו נהיה חלודה. ורק בשעת תפילה יוצא לובש בגדים, פושט וחוזר ולובש, הוא והבן שלו לומדים תורה יחד.
ואליהו הנביא מגיע אצלם, ויש מעשה נורא בזוהר, מי שקורא אותו רואין, ויהודה בר אלעאי, חבר שלו, היה יושב עם התלמידים באיזה מערה. שאלו את רבי יהודה בר אלעאי שאלה, אמר להם, אני לא יודע לענות עליה, מה אני אעשה בתחיל לבכות? אם היה רבי שמעון כעת כאן, הייתי שואל אותו, תוך שהוא מדבר, באה יונה ועומדת מול רבי יהודה בר אלעאי, אמר יונה, יונה, מיד כתב על איזה חתיכת כנף את השאלה, קשר, שם לה איזה ברגל, אמר לה, יונה, יונה, את שליחה אמיתית, נוח כבר שלחת לך, וקיימת את השליחות, אנא ממך, גם היום תקיימי את השליחות, תלכי איפה רבי שמעון נמצא, ותחזירי לי תשובה, תעשה יונה, והגיעה ישירות לפקיעין, מה שאף אדם בעולם לא ידע, שהוא נמצא שם, ירדה מימי רבי שמעון קורא, באה יונה, רואה את זה רבי שמעון, בוכה, חייל לזכור, אומר החברים שלי בצער, אני לא איתם, והם רוצים ללמוד ואין מי שיסביר להם. מיד לקח את הפתק מהרגל שלה ומילא אותו, רשם שם רבי שמעון, רשם תשובה, אמר לה יונה, יונה, תחזרי לשם. והיא חוזרת ומביאה לרבי יהודה והוא שמח ואומר להם, ראיתם? רבי שמעון בעולם. זכה רבי שמעון בר יוחאי לעסוק בתורה בהתמדה גדולה, עד שהגמרא אומרת שהיה פטור מן התפילה. משה רבנו לא יודעים איפה הקבר שלו, לאיפה כולם הולכים לקבר של מי רבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון היה הולך לטבריה, פגש בו אליהו הנביא, אמר לאליהו לרבי שמעון, שלום עליך אדוני, במה עוסק עכשיו הקדוש ברוך הוא בישיבה שברגיע? בסוד הקורבנות הוא עושה, ואמר מילים חדתין משמח, הקדוש ברוך הוא אומר דברי החידושים, משמך רבי שמעון בר יוחאי. אשריך שזכית לך, באתי להקדים לך שלום, אשרי אדם שהקדוש ברוך הוא עוסק במדרי תורתו. הנה בר יוחאי שיש בו נשמת משה רבנו, הוא יפרש את התורה בסודותיה, היה די לעולם, כי בכוח קדושת נשמתו של רבי שמעון, היה יכול לפרש כל הסודות שבתורה אפילו אם לא היו ניתנים בהר סיני. לא יהיה דור כדור הזה שרבי שמעון שורה ונמצא בתוכו אשרי אותו. רבי שמעון בר יוחאי היה רק בעד ללמוד תורה, כמו שהגמרא מספרת, יצא מהמערה, ראה אנשים עובדים, שרף אותם, ראה אנשים שעוסקים במלאכות של יום יום, שרף אותם, הקפיד עליהם. אומרים שהתורה של רבי שמעון בר יוחאי, הזוהר הקדוש, זה לא תורה שאתה פה עומד ומתמודד איתה, אלא אתה זורק אותה רחוק, אם יש לך אויבים עוד לפני שתכננו לעשות לך רע, אתה שם הפוגע בהם. אתה זורק חץ, מקדם ביטחון, אתה זורק חץ רחוק, מקדם את הצרה לפני שלא תבוא. זה התורה של רבי שמעון בר יוחאי. מי שלומד את הזוהר הקדוש ועל ידי זה עובד הקדוש ברוך הוא, זוהי העבודה ההגונה בתשלום כוונת הבורא בבריאת האדם ונתינת התורה. אבל אדם שלומד את התורה הקדושה, עוסק בעבודת השם מבלי חלק הזוהר הקדוש, אינם יודעים את גמר העבודה. ועובדים, אבל לא כפי תכלית כוונת הקדוש ברוך הוא את בריאת האדם ונתינת התורה. נדע רק כלפי מה ובמה אנחנו עוסקים, באיזה תורה של אדם גדול מאוד. וכשההילולה הקדושה מתקרבת, נדע הילולה של מי? של תנא כזה אלוקי וקדוש, אשרינו מתוק חלקנו שזכינו שיש לנו את רשב"י. אלו מקצת מקצת משבחיו של רבי שמעון בר יוחאי, שמי יכיל בכלל להשיג מה זה רבי שמעון בר יוחאי. כשאנחנו עוסקים בתורתו, זכותו תגן בעדנו ובעד כל ישראל. אמן. המנהג שנהגנו ללכת אצל רבי שמעון בר יוחאי, לאוכלים ושותים ושמחים שם, מנהג נכון, לא כתוב לו. פלא פלאות, תמיד אני מתפלא על זה. רבי שמעון בר יוחאי יושב שם בהר, ורואה כל אותם שבאים והוא שמח, והוא מברך את זה ברכות. ותראו, לא סתם יבואו אלפים מארץ וחוץ לארץ, ומי שהולך שם ללמוד, עוד יותר, וזו זכות הכי גדולה. כל הבעיות והמלחמות והצרות והעצומות שיש בימינו, המחלות הקשות, כל אדם שהוא בא, הוא מתפלל, הוא לומד בזוהר הקדושה, הוא מונע מעם ישראל הרבה גזרות, בפרט שעכשיו עם ישראל מוקף מבעיות, מבית ומחוץ, כל מיני בעיות שהן מלחמות, איראן, מתפלות, כל המקומות מסביב עם ישראל, וזכות מי יכול לפתור את הכל? זה הכוח הגדול שרבי שמעון בר יוחאי, שהוא עושה בשביל כל מי שעוסק בתורה שלו, זה כוח רוחני, כוח של תורה, של יראת שמיים, זה מה שדוחה את הכל. ועולו מתקנשו, לנולד הרבי שמעון, ובעזרת השם, הכוח הזה שרבי שמעון בר יוחאי. יהיה למליציון שר על כל עם ישראל, מעל הכל שיחוש את משיח צדקנו בקרוב, במהרה, אמן כן, יהי רצון.